אני אומרת שהיה פשוט מושלם. היה מאוד מקצועי. השאלות היו נפלאות. שאר המורות שלא היו מעורבות בתהליך, הקניעו לך אבל על הזמן, ואסף היה קסם של בן אדם. יישר כוח ענק, אני ממליצה לצוות שלי, גם הכנסתי את המנהלת שתראה. כי היא לא מכירה, אמרתי לה, בואי תראי. הילדים מאוד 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 נהנו, מאוד. תודה רבה רבה רבה. תודה, נכנסנו, הכל מדויק לתחינת זמנים. שעה, וזה נגמר, וזהו. באמת, לא צריך יותר מזה. ניפגש בפעילות הבאה. ניפגש בעזרת השם. להתראות. ביי. ביי ביי, להתראות.